קבוצת דיסקונט היא אחת מקבוצות הפיננסים הגדולות בישראל, המציעה ללקוחותיה שירותים בנקאיים מקיפים בכל תחומי הפעילות הפיננסית, וזאת באמצעות רשת של כ-200 סניפי דיסקונט ומרקנטיל הפרוסים ברחבי הארץ. נתוני הבנק חשובים ביותר עבורנו ועבור לקוחותינו, ולכן עלינו להבטיח כי יש ברשותנו את התשתית הטובה ביותר המאפשרת צמיחה פיננסית והגנה על הנתונים. אחד הפרויקטים הגדולים וחשובים של הבנק, שהסתיים לאחרונה, הוא העברת אתר המחשב המרכזי של דיסקונט מתל אביב, הקמפוס החדש בראשון לציון. מדובר בפרויקט מורכב, והיה עלינו לוודא כי כלל הנתונים מועברים בצורה בטוחה ומבוטחת. בעזרת הפתרונות של חברת היטאצ'י, המעבר יתאפשר ללא השבתה, ללא הפרעה לפעילות השוטפת, ומבלי לפגוע בפעילות המשתמשים ולקוחות הקבוצה. היה חשוב מאוד שנוכל לעשות את המעבר בצורה בטוחה, וללא ויתור על שני העתקים של כלל הנתונים. הבנק עובד בתצורת 3 Data Center. שני אתרים בתצורת גד, אקטיב ועותק שלישי של הדאטה. על מנת להבטיח את ההמשכיות העסקית של הבנק ושמירה על הנתונים, רכשנו מערכת חדשה ויצרנו רגל על הקרקע. כלומר, העתק מלא של כלל הנתונים של המערכת המיועדת למעבר, כך שבמידה וישנה איזושהי בעיה באתר השני והמערכת מהאתר הראשון נמצאת בשינוע, יכולנו לחזור לפעילות סדירה במערכת החדשה בזמן קצר מאוד. כל הפעולות האלו הבטיחו ללקוחותינו חוויית בנקאות רציפה, בין אם הם נמצאים בסניף או מבצעים פעולות אונליין. ברכישת המערכות החדשות השגנו שני דברים: הגדלת השרידות בעת מעבר האתר והחלפה של מערכות מדור קודם למערכות החדשות ביותר של היטאצ'י. בנק דיסקונט נמצא בצמיחה מתמדת. בזכות התמיכה והזמינות של צוות היטאצ'י, אנחנו יכולים להיות בטוחים שיש ברשותנו את התשתית המתאימה ביותר עבור הצרכים העתידיים שלנו ושל לקוחותינו. מדובר בשותפות אמיתית.